עבודה של כוחות הלא משמרים שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת בצורה מתמטית, איך שזה מופיע בדף נוסחאות, עבודה של כוחות לא משמרים שווה לשינוי באנרגיה כוללת, מכנית כוללת. אז מאיפה הגיעה הנוסחה הזאת? ההסבר מופיע לכם גם בעמוד 82 בספר של עדי רוזן, אני פשוט מסביר את זה בצורת סרטון. ככה, אנחנו למדנו משפט עבודה אנרגיה. משפט עבודה אנרגיה, כאשר למדנו אנרגיה קינטית, אז הגענו לנוסחה שעבודה של שקול הכוחות, כל הכוחות משמרים, לא משמרים, שווה לשינוי באנרגיה קינטית. מה זה שינוי באנרגיה קינטית? זה שווה אנרגיה קינטית סופית, אני אסמן אותה כאנרגיה, אוקיי, אנרגיה קינטית סופית, פחות אנרגיה קינטית התחלתית. מה זה עבודה של שקול הכוחות? עבודה של שקול הכוחות, עבודה של שקול הכוחות, של כל הכוחות, היא שווה לסכום של עבודה של כוחות לא משמרים, ועוד עבודה של כוחות משמרים. הלאה. אז אם אנחנו נחליף את העבודה של שקול הכוחות, אנחנו נקבל ביטוי כזה, ש... עבודה של כוחות לא משמרים, לא משמרים, פלוס עבודה של כוחות משמרים, שווה לשינוי באנרגיה קינטית, שווה לאנרגיה קינטית סופית, פחות אנרגיה קינטית התחלתית, או פשוט דלתא, שינוי באנרגיה קינטית. הלאה. מה זה עבודה של כוחות משמרים? אנחנו יודעים שעבודה של כוח משמר, כרגע אנחנו למדנו רק עבודה של כוח הכובד. למדנו שעבודה של כוח הכובד, שזה דוגמה לכוח משמר, עבודה של כוח הכובד, היא שווה למינוס שינוי באנרגיה פוטנציאלית כובדית. אותה נוסחה, או במילים אחרות, מינוס אנרגיה פוטנציאלית כובדית סופית פחות אנרגיה פוטנציאלית כובדית התחלתית. אם אנחנו מכניסים מינוס לתוך הסוגריים, אז מקבלים שעבודה של כוח הכובד היא שווה לאנרגיה פוטנציאלית התחלתית פחות אנרגיה פוטנציאלית סופית. בדיוק באותה צורה עבודה של כוח אלסטי, זה כוח משמר נוסף, עבודה של כוח אלסטי היא שווה למינוס שינוי באנרגיה פוטנציאלית אלסטית, כלומר מינוס אנרגיה פוטנציאלית אלסטית סופית פחות אנרגיה פוטנציאלית אלסטית התחלתית, או במילים אחרות, עבודה של כוח אלסטי שווה לאנרגיה פוטנציאלית אלסטית התחלתית פחות אנרגיה פוטנציאלית אלסטית סופית. אז במילים אחרות, אם אני אחד שתי הנוסחאות האלה, אפשר לקבל ביטוי כזה, שעבודה של כל הכוחות המשמרים, שבמכניקה יש לנו רק כוח הכובד וכוח אלסטי, עבודה של הכוחות המשמרים, היא שווה לאנרגיה פוטנציאלית, לא משנה איזה, או אלסטית או כובדית, אנרגיה פוטנציאלית התחלתית, פחות אנרגיה פוטנציאלית סופית.
התחלתית פחות סופית. מה זה אנרגיה פוטנציאלית התחלתית? אם יש לי שני אנרגיות פוטנציאליות, אז אני יכול לכתוב את זה ככה, שעבודה של כוח משמר, כוחות משמרים, כל הכוחות משמרים, שווה לאנרגיה פוטנציאלית אלסטית התחלתית כובדית, ועוד אנרגיה פוטנציאלית אנרגיה פוטנציאלית כובדית התחלתית ואנרגיה פוטנציאלית אלסטית התחלתית מינוס מה זה יוצא מינוס אפשר לעשות ככה אנרגיה פוטנציאלית כובדית סופית ועוד אנרגיה פוטנציאלית כובדית אלסטית אלסטית סופית סך הכל אפשר לעשות את זה ככה זאת אנרגיה פוטנציאלית כוללת התחלתית וזאת אנרגיה אנרגיה פוטנציאלית כוללת סופית אז עבודה של כוחות משמרים כלומר כוח אלסטי וכוח הכובד שווה לאנרגיה פוטנציאלית כוללת התחלתית פחות אנרגיה פוטנציאלית כוללת סופית אז אנחנו הגענו לעבודה שוב של כוחות משמרים. אם כרגע אני אחזור לנוסחה שקיבלנו בהתחלה. הנה לנוסחה הזאת. שעבודה של כל הכוחות גם משמרים וגם לא משמרים. שנייה אני אעלים את זה. גם משמרים וגם לא משמרים. שווה לשינוי באנרגיה קינטית. עכשיו, במקום עבודה של כוחות משמרים. אני מציב את הביטוי שקיבלתי כאן. שוב אני אעתיק את המשוואה. ככה. ניקח צבע אחר, צבע שחור. אז, עבודה של כוחות לא משמרים, לא משמרים, פלוס. מה זה עבודה של כוחות משמרים? הביטוי הזה. אז, פלוס. UG0 UG0 plus USP0 minus פותח סוגריים UG minus USP כל זה שווה לאנרגיה קינטית שינוי באנרגיה קינטית כלומר אנרגיה קינטית סופית פחות אנרגיה קינטית התחלתית. מפה אני מעביר אגפים ומשאיר באגף השמאלי רק עבודה של כוחות הלא משמרים. אז עבודה של כוחות הלא משמרים, לא משמרים, שווה ל, רק שאני אאחד את זה בצורה מסוימת, לאנרגיה קינטית סופית. עכשיו, אנרגיה פוטנציאלית כובדית סופית. שזה מינוס UAG, UG, כשאני מעביר אגב זה הופך לפלוס, אז פלוס אנרגיה פוטנציאלית כובדית סופית, מינוס USP, אנרגיה פוטנציאלית סופית אלסטית, גם עוברת עם פלוס, פלוס USP, מינוס שינוי, ומה נשאר לי? מינוס אנרגיה קינטית התחלתית מינוס אנרגיה פוטנציאלית כובדית התחלתית ומינוס אנרגיה פוטנציאלית אלסטית התחלתית כרגע מסדר את זה בצורה אחרת אני אכתוב בצבע אדום מה מקבלים? שעבודה של כוחות הלא משמרים שווה תסתכלו כל החלק הזה זאת אנרגיה כוללת, E total סופי. כל החלק הזה זה E total התחלתי. אם אני מוציא כאן מינוס כגורם משותף, אז בתוך סוגריים יהיה הכל פלוס. אז עבודה של כוחות לא משמרים שווה ל... טוב, איך אני אכתוב את זה? ככה. E total, E total פחות e total 0 או אם אני אפרט את זה
אז זה יראה ככה, אני אעבור לדף. עבודה של כוחות הלא משמרים שווה ל EK סופי פלוס UG סופי פלוס USP סופי מינוס בסוגריים, הנה נעשה גם זה בסוגריים, מינוס EK התחלתי ועוד UG התחלתי ועוד USP התחלתי. אז בעצם קיבלנו שעבודה של כוחות הלא משמרים שווה לשינוי באנרגיה כוללת. כלומר, אנרגיה כוללת סופית פחות אנרגיה כוללת התחלתית. עד כאן עבודה של כוחות לא משמרים ושינוי באנרגיה מכנית.